חודש אדר. אישה במזל שהורגיעה, נשית מטובחת בהחלט אישה נאה. שהיא קודם כל לדוד אישה, ושהכל התחיל בזכות אותה פגישה. בקיבוץ נחל עוד, בעת בחברון, שחיילת צעירה פגשה מפקד פתאום. היה גבוה שחנחן עם טלטלים, והיא צעירה שוברת כללים. אז התחילו הקשר קצת בקטנה, שנמשך לו כבר יותר מ-40 שנה. חיים של שיתוף עם הרבה הבנה, מעבודות הבית וגידול משפחה קטנה. חופש אישי לכל אחד משניהם, לגדול ולצמוח להיות משניהם. ואז הפכה האישה הזו לאימא, עם שתי בנות שצריך להצעיד קדימה. עם ניקיונות בפסח ובימי חמישי, שיחות נפש על כל נושא אישי. איך כבר לפני 40 שנה אדלר היה מרכיב בחינוך שנתנה? איך גידלה בנות עצמאיות שעבדו בבית ותרמו רבות? היא מנטרה קבועה שאין כמו בנות ושחשוב מכל הקשר בין האחיות. בזה היא ללא ספק הצליחה, כי את הקשר בין אורית וטלי היא הרבה. סבתא נהדרת, ממש אישה חמה, משקיעה ואוהבת ומתנותנת מעצמה. סבתא אחת לארבעה נכדים שהם אותם מאוד אוהבים. מבלים אצלה ליד המחשב לחסוך ברמולה ואוכלים פיתה עם שוקולד כל שעה על גולה. תמיד נרתמת לעזרת הבנות שלה ומטפשת שלוש קומות אפילו בגילה. איך ניצלה הזדמנות שנייה שקיבלה עם הנכדים והנכדות שלה ולדבר אדלריאלית המון ולסייע לבנותיה בגידול הנכון? אין ספק שהתמזל מזלנו לזכות באמא כזו בגילנו, שתמיד מקשיבה, נוכחת וזמינה, שבזכות גילה הכל מבינה. הזמן נאחל לה בגיל 65, שתוכל כל שנה במשהו להתחדש, ליהנות מכל משפחתה עוד ועוד, ועם נכדיה וחתונותיהם לחגוג. Happy birthday! היי, זה יופי! תודה. זה יום שבת להם מולדת. אבל אמרתי, נקריא לך את זה כבר עכשיו. כן, מקסים. מה?